ואת כל העדה כאל אל פתח אוהל מועד. ויעש משה כאשר ציווה אדוני אותו, ותקהל העדה אל פתח אוהל מועד. ואת כל העדה הקהל אל פתח אוהל מועד. ויעש משה כאשר ציווה אדוני אותו, ותקהל העדה אל פתח אוהל מועד. כתב רבנו בהיה על התורה. מעשה נס היה. וזה אחד מן המקומות שהחזיק המועט את המרובה. כיוצא בו ויקילו משה ואהרון את הקהל אל פני הסלע. וכן אמרו במדרש ואת כל העדה הקהילו אל פתח אוהל מועד. אמר לפניו משה, ריבונו של עולם, 60 ריבו אנשים ו60 ריבו בחורים, 1,200,000. איך אני יכול לעמידן פתח אוהל המועד? אמר לו הקדוש ברוך הוא, על זה אתה תמה? ועלו השמיים חדוק של העין היום. ואני מתחתי מסוף העולם ועד סופו, שנאמר בישעיה מם, הנוטה חדוק שמיים וימתחם כאוהל לשבת. וכן בהר סיני, נגלה הקדוש ברוך הוא על הר סיני, על הר סיני, על הר סיני, ב22,000 מרכבות של מלאכי השרת, שנאמר רכב אלוהים ריבותיים אלפי שנען, ריבותיים אלפי זה 22,000. ועל כל מרכבה ומרכבה, כמרכבה שראה יחזקאל. והאח היה הר מחזיק את כולם. אלא מעשה ניסים היה. שהיה הקדוש ברוך הוא אומר להר, הרחב וקבל בני אמונים. וכיוון שעברו את הירדן, נכנסו כל ישראל בין שני בדי אהרון. שנאמר ויאמר יהושע על כל בני ישראל, גישו הנה ושמעו את דברי אדוני אלוהיכם. וכן לעתיד לבוא, כל אותן אוכלוסין שיצאו מהאדם הראשון עד שיחיו המתים, לכן הם עומדים. והם עתידים לומר, צר לי המקום, גישל לי וישבע. אלא אני מרחיב את ירושלים, שנאמר הרחיבי מקום ההולך ויריעוד משכנותייך. נכתיב ברחבה ונסבה למעלה למעלה. עד כאן במדרש רבה. אז רואים שיש מושג מועט מחזיק את המרובה. זה נקרא סוד המקום. שנקודה יכולה להכיל את כל העולם, כמו שהנקודה התחילה את כל העולם. העולם התפשט מנקודה. ושמעתי בשם הגאון הצדיק הקדוש, רבי אלחנן וסרמן, זכר צדיק לברכה, השם ינקום דמו. כי ההבדל בין בעל הבית לבין תורה אמיתי הוא, שהבעל הבית מודאג איך יתרחש ויתווה הקיום ביום המחורת. כל הזמן דאגתו נתונה ליום המחורת. כולו נתון דאגה למחר, מה ילד יום? ואילו הבן תורה האמיתי כולו שקוע ואפוף תימהון על הניסים והנפלאות של יום אתמול. מתפעל ושואל, איך עברתי את העבר במשך שנים רבות? בכל המצבים השונים של עוני וצער וניסיונות קשה. ואומנם כאשר מסתכל הוא מתבונן לאחור אל התקופות הכי קשות של רעב וצימאון, שחיים משפחתו בבית קטן וצער, איך הם גידלו בנים, בנות בחדר אחד או בשני חדרים קטנים. משתאה ומביט על עצמו כאיש פלא. עומד ומתמיע. האם זהו אני שעברתי ככה? האם באמת אני הוא האיש שיכולתי לעמוד בכך? או שזהו רק חלום ולא יותר? שנתקיים בו, עומדים צפופים ומשתחווים רבעים. כך הייתה תמיד משה רבנו בדורו דור המדבר.
התפלא איך הסתדרו 60 ריבוע אנשים ו-60 ריבוע בחורים בפתח צר של אוהל מועד. ואת כל העדה הקהל אל פתח אוהל מועד. ויעש משה כאשר ציווה השם. אז הפתח הכין 1,200,000. הפתח. ותקהל העדה אל פתח אוהל מועד. הוא התפלא, איך 1,200,000, איך בפתח הצר של המים. וכך גם יש להתפלא על הישיבות הקדושות בדור הקודם, שהם למדו בתנאים הכי קשים, ברטט, באימה, בהתלהבות, כשלרשותם בתי מדרש קטנים ולא נוחים, קרים בימות החורף, וחמים בימות הקיץ, והיו נודדים על ספסלי בית המדרש, מעשותם לילות כימים בתנאים של רעב וצמאון. איך ניתן לכנות את הדור ההוא, אם לא שזה ממש נס כפול? בקיצור, שנתנו לנו חכמים זכרנו לך דורו של רבי יהודה בר אלעאי, 6 מתכסים בתלית אחת. ואם נשווה את הדורות שלנו לדורות שלפנינו, אלה מול אלה, וואי וואי וואי. בדורנו חיים ברווחה, בנוחיות, בצורה מסודרת. אבל מי יודע, חס ושלום, כשיגיעו הניסיונות, מה יהיה? אם לא ילמדו עכשיו להיות מוכנים, להיות עתידים ליום הזה בגבורת הנפש. כי הרי אנחנו חיים בדור של אחרית הימים שניבאו עליהם הנביאים. רק אמונה חזקה ותורה ובמסירות ובמוסר הנפש יוכל להתקיים לראות הנס הגדול. כשכל האוכלוסין שיצאו מהאדם הראשון עד שיחיו המתים, שהקדוש ברוך הוא ירחיב את ירושלים. ואתם יודעים, כשחס ושלום יתחיל גוג ומגוג, אז חוץ מההרוגים והפצועים וכו', אז יהיו הרבה שיפלו באמונה. כי אם בניסיון של ש"ס נפלו כל כך הרבה אנשים עוד בלי מלחמה, מה יהיה כשיהיה מלחמה ויראו פצועים והרוגים? ואז ממילא מה יהיה? בזמן השואה הנוראה, בהתחלה מצבם של היהודים היה שפיר, חלק מהם היו מסודרים, מיוסדים על אדני פז, יושבים, חלקם לומדים, חלקם משרתים את האדונים הגרמנים בממשלה ופה ושם. ולאט לאט הגזרות התחילו, לאט לאט הצרו צעדיהם, לאט לאט ביזו אותם, לאט לאט קיללו אותם, לאט לאט מרצו את זקנם, לאט לאט עיכו אותם, לאט לאט זה, התעללו בהם, לאט לאט התחילו להרוג אותם, תחילו לעשות. לאט לאט, לאט לאט. ככה וירדו מדחי לדחי עד שאתם ראיתם את התמונות, השם רחם איך זה נראה. אז זאת אומרת... או במצרים, שאותו סינימון גם. כן. אז זה כאילו בעשר חדש בלעד? אבל כדי שיוכלו להתרגל, אם לא יכולים להתרגל, אם אתה מוריד בן אדם בבת אחת ממקום שהוא נמצא למטה בבת אחת, הוא מת. הוא לא יכול להחזיק מעמד. כמו שרה אמנו, ברגע שהיא שמעה את השמועה, והשטן בא אליה בכוונה ואמר לה, ככה בבת אחת, פרחה נשמתה. אבל אברהם, הקדוש ברוך הוא אמר לו לאט לאט, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק, ככה לאט לאט. קח נא את בנך, אמר לו, יש לי 2 בנים, את יחידך, אמר לו, יש לי 2 יחידים, זה יחיד לי אמו וזה יחיד לי אמו. קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, אמר, את זה אני אוהב, את זה אני אוהב. אמר לו, את יצחק. מה לעשות איתו? מעלה הוא לעולה. אז כבר מהשיח שהיה לו לאט לאט, אז הוא תחיל לעכל שהולך להיות פה משהו, ואז זה לא בא לו בפתע פתאום, הוא החזיק מעמד. אבל שרה בא השטן ואמר לה, את יודעת שהגדוד יצחק? פשש, לא היה לה זמן לעכל, להשתהות, להבין. אז זה גם הסוד של גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. אם היה האור לא נגלל כמו שטיח והפוך, פתאום היית עולה, טח, חושך. חוץ מהתאונות דרכים והכל והכל, כן? או הפוך, פתאום זורח לך אור בפנים. אי אפשר להיות ככה. גם כיתה של הציונות. כן, הכל ככה. כל מעשה שטן זה גם כן דרן, דרן, דרן. לאט לאט, מרגיל אותך, מקטן לקטן. עושה לך נקב קטן, אחר כך הסכר מתפרץ.
מכל מקום, אז צריכים לדעת, כרגע אנחנו מצב מצוין, מצוין. אבל חס שלום, ברגע זה יתחיל, מי יחזיק מעמד, זו השאלה, באמונה. זה יהיה הניסיון הכי גדול. ואנחנו רואים שאנשים חלשים לא שווים כלום, אין להם שום הבנה, לא בתורה, לא ביראה, לא בשום דבר. אז לכן כשיבואו דברים קשים, לא יהיה אפילו עם מי לדבר, מי לשאול, מה לשאול, איך לעשות, מה מומי, כולם יהיו בלחץ, כולם יהיו בפחד. אז יתברר שגם אלה שחושבים שיש להם אמונה, וזה יתברר שאין להם אמונה. אז זה לא ניסיון קל. אבל צריכים להתחיל לעכל את זה מעכשיו ולצייר את הציורים הכי קשים שיכולים להיות, בשביל להיות מוכנים, כאילו לא להיות מופתעים. ולדעת שהמצב לא יישאר אותו דבר. אבל בסופו של דבר, מי שיזכה, והנותר בציון קדוש יאמר לו. אז כל האוכלוסין שיצאו מהאדם הראשון, שיצאו מהאדם הראשון, עד שיחיו המתים, איפה ייכנסו כולם? הקדוש ברוך הוא ירחם את ירושלים במהרה בימינו, אמן. אמן. יו.